בוא, יפחוש בן שלולית, הגעת לנווה גן, שכונה מתפתחת כמו התחת, שים לב, קיבלת 4 כיווני אוויר, פנטהאוז, דופלקס, מה שתרצה, גנים בכל מקום, וכל מה שאפשר, הכל בכיוונים הנכונים. תגיד לי חבוב, איך אני מסדר כאן גן עזוב אותך, כסף זה לא... גן בונבון מיוחד, אפקטים אולטרה סגולים, כמה עולה לי? תגיד לי. טוב, תפסיק לבלבל את המוח, קח את הדברים שלך ותתחיל לפרוק את הדירה. גננת עם כיסוי ראש אני צריך, כיסוי ראש. אין זמן, מחכים לך למטה, עזוב אותי, אבל באמא שלך תתלבש כמו שצריך, למה פה זה שכונה מכובדת. בוא חבוב, תגיד לי, אני צריך לשלם לך כמה זמן, בוא עכשיו, הנה אני מוציא לך את השעון, עכשיו תן לי זמנים, כמה זמן אני מקבל פה גן סופר אקסטרה אורדינר, כמה, תסתכל, בוא, אני בודק מראה לך עכשיו בשעון, 5 דקות. בוא'נה, מה, השתגעת? נו, תפוי יומת, אני אראה לכם פה איך אני מסדר פה איזה גננת, גנינה, אני אראה לכם. יו, חם לי, אני מתה. איפה הדיסק שלי? מה זה פה? שירי, תעזרי לי, איפה הדיסק שלי? ילדים? חם פה, מי סגר אותי במזוודה? מה זה פה? השם ירחם, ממש חם לי. ממש. אני לא מאמין, מה זה הולך פה? מה זה? יו. לא, אני צריך פה להתפשט. מה זה? מה קורה פה? אני לא מאמינה. אני פשוט לא מאמינה. מה זה? יו, מי אתה? אימא'לה? אני לא זוכר שהרסתי אותך ככה בתוך המזוודה, חמוד עליה. אני גם לא זוכרת שהרזו אותי. מי את? מה את עושה פה? אני לא מוצאת את הדיסק שלי. אני מחפשת אותו כבר כמה ימים. סרג'יו, 10 דקות יש לנו הופעה של חנה זלדה בגן. קדימה, תתארגן ותבוא. אל תדאג, אני כבר מגיע, אל תדאג. בוא תגיד לי, גנבת משהו מהגן? סרג'יו, עוד לא הגעת לגן, כבר יש לך דברים? זה שום דבר, זה הציוד שלי, אישי פרטי מהבית. זוז, תן לבדוק מה קורה פה אצלך במזוודה הזאת. משהו פה... אל תיגע, הכל בסדר. אני לא סומך על רומנים. מה זה? הופה! הדסה! יו, מה אתה עושה פה? מה את עושה כאן? תוריד את הידיים ממני. אני לא יכול, בטח המיני הורג אותי. אני לא נוגעת בגברים. עזבי אותך, אחרי זה נדבר על זה. טוב, בסדר, אני נוגעת, טוב. אוי, הדיסק שלי. איזה דיסק הפרה? הדיסק שלי הוא מבועדוב. לא משנה, אנחנו נמצא אותו. סרג'יו יעזור לנו, נכון? באמת. הדסה, לא נורא. אני ממש עצובה, וגם שירית עזבה אותי לאחרונה. נמצא את הדיסק, אל תהי בלחץ. רגע, בוא, אני אעזור לכם פה, אני אפתור לכם פה את כל הבעיות. מה הבעיה? את צריכה להשאיר את הדיסק של חנוכה. אם צריך, את יודעת גם לשיר, תשאירי את הדיסק של חנוכה לבד. גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה את הגננת המשתוללת, אחת והיחידה, הדסה!